פלילשווילי, בבקשה. כבוד הרבנים, כבוד הרב הראשי, רבי ברוך נמצא פה, בכל זאת כבודו כאן, כבוד הרב אפרים, רב העדה, כבוד ראש העיר שיחיה, שמענו עכשיו את דברו, את ראש העיר הקודם, עורך דין שיחיה, מכיר אותו אישית. רבותיי, אברהם מיכאלי שיחיה, המנחה, כל כך בן פורת יוסף, הוא אמר שמות ומשפחה, לא רק בגלבך אמרת לומר את זה. אפילו אם נתת לי רשימות היה קשה כל לקרות. כן ירבו. יש כאן ממועצה דתית, יש שליחים, יש מחב"ד. זאת אומרת, ציבור קהל קדוש מגוונת. קהל קדוש ונכבד. ברוכים תהיו. אני הרב רפאל מברך אתכם. יום חודש ראש חודש סיוון, זה חודש של מתן תורה. מאחל לעם ישראל שזה יהיה הרמת קרן התורה והרמת קרן ארץ ישראל והרמת עם ישראל בכל מקום שהם נמצאים. בביאת משיח צדקנו נזכה לשנים רבות. חג שבועות שמח. מספיק דיברו קודמיי, מדרשים, גמרא, בעברית, בלשון הקודש, כל אחד ואחד כפי יכולתו. תרשו לי, גם שאני אוכל לומר בעברית כמה שאני יכול, אבל תרשו לי לומר, רבותיי, בואו תוותרו את הגבות שלכם כמה דקות, לדבר עם הציבור שאני מכיר מגרוזיה, מחוץ לארץ, לדבר איתם בשפה גרוזינית ומנגינה גרוזינית. בסדר? אבל אתם תבינו את הרב רפאל. כן, את המדרשים ואת הגמרא אין בשפה גרוזינית. אם כן היה חייב זה בעברית או בלשון ארמית, אתם תבינו מה שהרב מתרגם. בסדר? אני סומך עליכם. Zvil passo chiamato Cal Kadosh Ramdeni Drearisme Am Tebazet Berkhel Varasuli Pirveli Gasna Romokta Chanukhat Beta Kneseti Galdit Bevri Khatni Shavatevshi Galdit Სხვა მომენტებში სამხიარულოდ მაგრამ განლოდგემა პირემა თვეებმა ჩემი სახით ბევრად მოვხდი თქვენთან სამხიარულოდ. გისურვებდით რომ კარგმა ამდენმა გაგიმრავლოთ და გამოგესახნოთ თალით ხალხი მისმის. მე მინდა ავიღო გემარაშია ბრძანება ასეთი შენე მანიკიმ გედოლიმ אחד משה רבנו שני יהושע בן נון הוריש לנו שתי ירושות חשובות. משה רבנו הוריש לנו את התורה, יהושע בן נון הוריש לנו את הארץ. אל תדמה בטונבמה הוריש ולפסי סשוקרי גואצ'וקן. פירמלמה דגביפדרה צ'ואן תורה ציווה לנו משה ארתת מורשה תהילת יעקב. ויהי בשורון מלך בהתעשב ראשי עם יחד שבטי ישראל. מאחל לכולכם שיהיה אחדות בנו, אהבת ישראל. יהושע בן נון נשמע תלמיד דגביפדרה ארץ ישראלי. ארץ הקודש פרצולבית ozdat hertmet santaroev dad gatavi aseve khuroit vamokholme Moshe Rabbeinu miagavs diach როგორ სოხლუთა იუდითი გამოგვიყვანა ესადენ ისრაელები გამჩენით იოშუა ბინუ כמו משרד הקליטה נו רבותיי תורו
משה הוציא לנו ממצרים, יהושע הכניסנו לארץ ישראל. მეიმისკმა მიდან ხოლო საინტერესოა რომლის იერუშა იყო შეფშა ბოლომდე ხალხნო მოშე რაბინუს დამკვიდრებული თუ იოშუა ბინუნის შტე იერუშო შტე ამათმუნი თუ ამათმუნი მაელე მაიოტერი ეშლო დერეხ ალკა გადუიოთარბე მალაკახნო ეფოშა ნახნო შელო ალახნო ქერა ლახნო את ארץ ישראל זה אף אחד לא יכול לקחת לא הם ולא אנו דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת בעזרת השם ארץ ישראל היה שלנו ושיש ויהיה לנו בעזרת השם המתווית אני יודע את הגרוזית עוד לא שכחתם את המנגינה של התהילים את הפסוקים מה שכתוב אלו בגידה הרבה פעמים בניגון שלכם שלנו נהגנו בגולה בחוץ לארץ איפה שהייתם ויוציא עמו בששון ברינה את בחירם ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים יירשו בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו הללויה גם אויבונה גם שמנערי בסישווה ביתם שחת גדול בצמרית גם אורשהו לעם ישראל יהיו מוקצה צ'וונס פגנה וחרות כמו הברית לתת את ארץ הכנעני הכיתי האמורי והפריזי והגרקשינו ותגם את דבריך כי צדיק אתה ריסטין מוגבציו האם אנחנו בנו? כן, כשהיינו עולה חדשים זה הכנסנו לכולם לכל עולים, גם לאשכנזים, גם לספרדים גם למרוקאים, לא משנה כולם ככה זה חבלי קליטה צריך להרגיש פעם אמרנו מיאמת עצמי דקי הרוצקינו שמחסנו רגלי אחלה מרקאי בשבי אחלה דאפסטבן, אחלה כל הסופורות תצודה חוסיה, בסדר רוצה כלדת מנקנה אוטו, טלפון משית מסמך סודית אני עשיתי בנגינה, קרתו לי שמגלי מיציס, ביטמה, גבימבריה רוברט שמחו פנים שנוצמת מגצ'נדנס אקסיפרו לי ערפיה סקמי שרי רונגז גיווארדט ויצפתי סגן דשגרו לי ערפר מגבתי גורוס יקנר צחורבם של צגגי מרקלוס גגדית קצוס בסלמדם אמריקלי ביטי ישראל ירושלמי הצלחה מלא צ'ן ביטי במתוי בסדר אם עזרתם בידה אוריאל דרם צ'ני ג'מאטי רומודיאן חונצ'רלסידן מוסקוביה כולה שלי תפיליסרי סורמבי בלגידן ארבע צוחמן יעשה אחד סיגוריה אימן נסנה ארבע צוחמן גנצ'ו ארבודיאן צ'נטנה ოჯახებში ხოსტორია ზმას არაც მოხავს ბიზაშვილები სად არის გასტენიცა ილტონ ეფოერტი გასტენიცა შერტონ დან ელათ ბელათ სარეა აბადო ხალისხან ტელეფონე ბატყობინამე და ხალისხან თვით დაფანიერებული აკე კოლა კაბო დარბაცო ხელი ერთაცორა მაგრამ ყოლე ხადაშები იყო როცა არაფერი ქონდა თივეში გეთუსვას Quanto cande, com? Onde se liga da tojaxi? Osta khuti cande, pegana. Modi ga umar jotretma, jobi avise, ha? Tvi. Talotse, atslaxa gamarjeba. Kholod, khoneban, tshovreban. Natesaoba, ar dagomitsu, sametvit. Rabotai, haiti qole khadash. Varet, idros. Zogeti bamuvden. Eta gaten צעירים,
ვიანი ტაღამთი აბა ლოიქილო თან ხახაზე ხახაკარა ლემარო აიმ და ხახა ლეხოლ ყედო ლეხოლ ევროპაი ხახა პირველზე ხوارდა გაჩნდა ორიენტებლებო ყოველი შაბათ რომ მოდიოდა რა ფეხბურთი იყო თქვით აკერაიც იყო ლუჩი რომელ ფეხბურთი ფეხი არ უწყავდე თქვით ნაკოთები გახსოვთ რა მოვიყო ნიშტარას შაბათი დასვენება იყო გაგვაგონავდნენ წარეს ლეხემაიალახემ შამ მაიმაიალახემ პური ქონდა თოცხალი ეხლა გაიგო რა ქონებია ბაროხაში მოგაიგენ წავიდნენ შავიდნენ ბაროხაში ვაია ხუთრას ბეპილისი აფრამ ბურგავკენაია სოხუთა იუდით არბე რაბანი გედოლი მარაკო ქულა გაიგენ და როის გაიგენ ახლა გაოხრებულია საქართველო არეულია ერთმა დააწყროს დალოცით ამეთქვით შვიდობა იქა შვიდობა აქაც დიახ თქვენ არც ერთი אני אומר הרב אני אומר זה באחריות אף גרוזין יהודי אחד לא עלה לארץ מגרוזיה ובפרט מרפובליקה הגרוזינית בגלל שלא היה לו פרנסה תדעו או לא היה להם בית תגידו חזרתם אתם ארמונות בתים פרנסה עושר ועושר בשביל מה לקחתם לארץ לעשות כאן כסף או לקיים תורה ומצוות כתספן וחדית זה לא בשביל ודאי ארצתי כלל כל גרוזיני שהיה כל לארץ יהודי גרוזיני רבותיי היו עושים לנו לוויות לא של חלילה וחס קוראים לוויה זה בתחנה רכבת כמו שיש מוזיקה כולם עלינו לארץ על ידי המוזיקה גם יש הגחון תראו רק יהודים המשפחה הייתה בוכה אפילו הגויים אלו סקרטרים ראיקון מקווה אחרי שהיינו אנחנו עולים לארץ אני לא יודע בגלל מה הם היו בוכים היו בוכים כדי שאנחנו היינו עולים זכינו לארץ ישראל לא שמחו מזה או להפך הם גם כן היינו נהנים מאיתנו מתפרנסים היהדות חוכמת יהודי היהודים הכניסו בגרוזיה הרבה מאירופה מרוסיה בתי חרושת עשו בניינים נכון ספרי התורה כלפנו עברה לבוא סנה מיכבדית גגונת רום פתאול תכן הזווירבדית ורצחית תכן צויתי בו რომ წამოდით გამ ჩვენ მაისე მოაწყო საქმე რომ დაგაეფე მული გოთვით თბილისელებო ორ მაგათ გასვიდა ქათამი და კვერცხი ნეტაი ბიჭო ყოფილიყავი ბიზია ურიებო თქვენ ფერსეს სიმდიდრე გქონდა ემაზარი გქონდა ჩავათო ეს ამათალისია ვერც გაიგებენ בקיצור פעם שאלו אותי את חכם רפאל איך היה יהדות גרוזיה ברוסיה מיוחד. כן, גם לא היה זמן, גם לא היה זמן. בארץ גם זה זמן. בן אדם אם הוא מעריך, אין לו זמן, בארץ למדתי כשש חדש, מסתכלים מיד על השעון. זה רמז. נחכים לפי חוסציה נגד הכבית. רואש קרבת סעצה קורבת, שקיטיני. בוודאי. פעם חשבתי אולי מסתכלים אין לי פשעון. אמרתי להם, רבותיי, גם לי יש שעון. אמרתי להם, לא, כבוד הרב, בסדר. זה גם כן. צריך להבין, לחשוב, סעד סיפור למודרן, תואר כבודה. שמקיתכם, מה יהדות גרוזיה? אני אמרתי בקיצור, כמו יוסף הצדיק עם פרחו במצרים, כך היה פגם יהדות גרוזיה בגרוזיה. סטוריה תורה, מה זה אלימו? נצ'ליק יביא דירקטור יביא, גוי יביא, תכון יחבית, מאוד גילה יביא, דולת יאלב, תכון צריך שירותת. שהתפרסמו, סדת סעבדית, 2,600 שנה גלות יהדות גרוזיה בגרוזיה. אני לא יודע מי הקדים שם בגרוזיה, הגויים הקדימו או אנחנו הקדמנו להם. זה היסטוריה גדולה. קיצור, רבותיי, אולי יכול להיות אנחנו היינו הראשונים, לא יודע. שם, עשיתו איזה ככה או ככה, אורייתס אקסס ליאני גלותי. יהדות גרוזיה שי, שוור, סדץ אבטית קווית, רצאביקת קווית. מה לקחנו? תגידו. תורה, תפילין. לא בשמיים מלמעלה,
יעברלנו השמיימה ויחיינו ונשמיכם אותה ונרסנה לא בקבר יביא לאמור מי יעבור לנו אל קבר היה ויקח אבל אני יודע כי קרוב אליך הדבר מאוד ביחד בפיך ובלבבך לעשותו ארגי דתש אתם בגרוזיה לא ידעתם מחיית כפיים כאן למדתי, הכל למדתי יש לכם פליטה יעמלו מיום הגרוזים גם ידעו איך לתת מחמאות, איך שבחות אשריכם ישראל, את מגעתם תפילה לכת ברוך השם גם לכם יש לכם באוטו, טלפון, גם בכיס פעם פחדתי שלמדיקה שמות נושא דמי לכם שלא עושה זה תפיל טלפון ידס משהו נסבית כי חשבתי כולם התחלתם לעבוד במשטרה מיליציה שבגונה חלקית לא את התורה לא רבותיי זה לא יקנה יש לנו בסדר, טלפון בסדר ברבושה לכם לערב הראשי שלכם עוד לא קניתם טלפון אחד מה זה מישהו ואני כדי דהלתי טלפון איבד משהו ונגע יגידו לפגעים כל הכבוד הרב משיניה והייתו עמידה זה דמי קרס איך תלמה שובה דרה שלומה מצווה למוזה מסמבה יקרבה מודי פונטת חכמבו נשים מיינס גם אורצת טלפוני תורצה רבותיי עוד אחד אורמוזדה חוטית צלי שסרודה אורמוזדה חוטי שמי גורצ'י סמסחורידן אורמוזדה אותחי דמתרדה נקרא בסוכרפל אורמוזדה צמדי צלין צרי צלינקו סטלין לא גטלדה אצלבי איפורימי לא צלבי לא דגריטטן אתם זוכרים? אורמוזדה צמדי צלי שבת שמושימי חתני מקמי גמורידי שבידידן ותו שלחית מבולי מובידה פתאום מדדה שמה נתרא שבילו רפל הצח ודם לא ציסקן שם צר דגי קירונו שבילו ארמיות יתרונו שם תלמיד רוחנו עוזדה שבידי שכן מצא להם אמרתי למוסולה נמאו תקטן תקטן נקסקה בסדר אורמוזדה צמת אלשי ששם בתכנסת היסטוריה רגעת בשנת 53 כמוי בזמשי רבותיי תדעו יהודי מתי הם חזקים אנחנו מתי שיש דמוקרטיה חופשיות לדת אז זה קרה כמו היום ככה הסדר ליהודי אנחנו כמו ילדים קטנים ילדים קטנים רבותיי אתה מביא דברי חלבי קלבתון גייגונת חויצת עבריתיו קאונה עבריצץ אתה מביא להם דברי חלבי מהחנות במכולת אתה שם על השולחן פריגות, מיגות, חלבס, מלבס, הכל, נכון? מה אתם עושים? את החצי שומרים, סוגרים ואת החצי משאירים הילדים איפה הם בורחים מה שיש על השולחן או מה שאתם שומרים שמים ידך מבוקרותית מה ששומרים אקזל ולחיליה, זה אנחנו לומדים יד המראשון אני אשכול לך אמר יד המראשון מכל כסגן, תאכל, מויכל לא היה די לו, רק אחד לא תאכל לו עיקר כדי גידה, סדן יצרק, נתנו לנו לצ'מו יחיליו זהו הרסה, הכאן היו הרסה סגדו נאירוסו, היו בדו בזה ראיתי מודה הדבר שלו היה צריך להתחיל מכל כסגן, ראשון, שני, 1,000 מיליונים אם לא היה מספיח את כולם, אז היה צריך לעבוד, תגידו, מרעודה מסילבון, עם חסטן, מה סטן מעשיציס, רצק בזרוליה, רצק גישליה, תפית, הסכימה, אז זה מודי, רצק גאונביה, תאי סופלטריו, מדינה דמוקרטית, חופשית, כל מישהו שרוצה, איש אשר, ולעשות סונדה, סוסטן משית יפטרונבה, שקרה תפית, רואי סופרו מגלץ ועגול לא צ'וימיסטי, חיה רואי חותורו דגיתת את תפית. לא דגיתת. נפלא. תעמית כל ממזר, מגמיגה, שם סופר שיספגנץ, רוצה מובידי צ'ונדה חלקי כמובידה, אולה שיסורה מידן,
იმის თან ხალხ დაუწყია ლოცვაში მოსვლა კიპურში ვერ ნახავდი მეთატორა გეგეცინებათ წასულა არჩევნები გაბაეთ მინდა დგესო შესაძლოა ვერ ვიყავი თვალი გთებოდა ყველა რო ვიყავი და უჩვენ გავაო რაღაც შედგენდა ვინავიდო ელაშვილები მიხელაშვილები მოთერაშვილები მონაშეროები ეგენასწრე ყველა დაიწყო ხალხმობა ასია გვეანა ისტორია ჩვენ ამ ისრაელმა რა გავაკეთეთ ლოცვები რო იყო დაკეტილი რაბოთაი ელო אני לא אומר היהודים מגרוזיה אלו שגרו בכפר במושבים כמו בכפר חמק ולגרושלן כזה לא אפילו בעיירות גדולות בטביליסי עיר הבירה יש כאן פליסאי קוטאיסי סוחום אבחזיה וכולי אלו אנשים של עיירות האינטליגנטים אקדמאים תואר א' ב' עורך דינים ככה וככה בקיצור מה עשו? לא יכלו לסבול, להתאפק אם לא לשמוע את קריאת התורה והרמו להתבונן מה עשיתם? לא היה לנו בבית ספר תורה אם היינו מתחילים לכתוב שנים היה צריך מה עשו? מה עשיתם? קרטואליסי ושגח סלם הייתם עולים למעלה אחל גז לבו תביליס לבו סקטלוס פלרעיון יספולה שיסורה מצחינו על יסשכרם הדיודית מעלה חוכבית סד איפה שהיה שם קם כן אנשי משטרה של האינטלטר רודן נחת מיד היו סקנתם פשוט תגידו גס רודן תביאס מוח מלמדן הדיודית זה מות החוק דמודי תפילי סיסלוצו אמפיר וסרטולי מאורי סרטול זה כת אחד אחד אלו היו גנבים של ספר תורה אבל לשבח ירבו גנבים כאלה ספר תורה סגרי ברנדית ספר תורה סגמור זלדית לא צפידן כאן הצילדית סחרפשי שבת רומי מגסמינה ספר תורי סגדית חואה סורי התורה איי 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 משה קיבל תורה מסיני ומסר על יהושע ויהושע לסגני וכולי מדור דור צצלדה נרתית מליצי שם כולשי סופרשי רודאריגן ספר תורבי אגר חמושי הבחנה גבי פורומיס בגיליס חמש סמג'ל צלי איתכם סמגליל זה מגילה אם פסח שלו צמי דגתי ליבו חוטל גיל זה צלי איתכם תלמיד וגאי ספר תורה אוסדה שביט נבט שדאיקת על עוצבי רואייר שיקאיקס על עוצבי שבת חודש אדר ניסן ועוד אייר 3 חודשים וחצי בתי כנסת היו סגורים אבל היכל הקודש כמעט היו ריקים מה היו ריקים? ניסים עשה לנו הקדוש ברוך הוא דאזינה אין כבדה תבית כבדה או בחבידה ספר תורה בי דוונה צילת לא שבידן עשה שמינחת אברהלובה כאשר יחורצי ידותי צצחליטה נבתית קהל קדוש כגוס נצרה דוידמן תהילים שי אלצחות אמיס מוריץ תהילים שייה כל יום אנו מתפללים אבל הרתת ויתלכו מגוי אל גוי וממלך אל אחר לא הניח לאיש לבוש קם אל תיגבו במשיחי מי זה אל תיגבו במשיחי אלו תינוקות של בית רבן אסם יבב שמתעלמידי בי רבותיי Tu bav shem Torah, shem zeti gavs lo bgasen. Tu shvilem Torah ar gadavechi. Ar bishvelit arts kadishebi, arts ertsayetები. Hoyts anekdoti ro ari. Ert professor mama gerdets vala mama. Rodadga sapnatan utqven am disam anekdotia sifuramiti. Utqven amas shvilo itzem kharadi artisia hubinachia. Etchaminevze. לא תגיד קדיש, ותכן קדיש התקריאו רק אמודה, קדיש שבילו גם שאתה פרופסור אקדמאי, דוקטור, מוקטור זה טוב לפי משפט של אבא שלך או של אמא תקריאו אמן אייבו אסקר על דיגדה וכתו
לא ידעת עברית, לא קדיש ולא אותיות, שום דבר, בור מדרבנן מדאורייתא. פיריקית עד גדה, מפתיית, ארדה קטרבינה, גונישיה פוצה, קדאגדו, עם ספלב זה. ממש שמו, משם קדיש ארגתמי, אבא זכרו לברכה, אני הבן שלך, ולא אתחייב, ולא אומר לך קדיש. למה? אם כל כך היה זכות קדיש סגולה, למה לא לימדת אותי תורה? למה לא הכנסת אותי בחדר? Magari, to kadishi madligo, mama chemo, ratuar mastavle alibekio, ratuar mastavle Torah, me professori akademai, munjiva Torah shi ben khamesh ledikra, me shekalish. Ertim khriu, im shvinarude akademina mais, im professor, alinu mastikoto. Mara meore khriu, angvar mamas da dedas spin. Ekutloda. Rokdevi mashika gasenda urioba ebrailova. სასაფლაო ჩვენ კი არა რაბოთაი ბეთ ამბინ შელანო ახარე მიავეყესნი לא אנחנו שנזכור אז בחיים אתה רוצה לחיות כגוי אחרי מיавеყესרים אתה רוצה להיקבר כיהודי לא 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 ესე ბილყამ არა შაღმას ხოვა გამჩენ אפילו בילყამ აბა ერთად ממנה נפר יעקב ומספר את רובד ישראל תמות נפשי מות ישרים ותיחריתי כמוהו אל קם כלבי יגום וחריץ נשא אבותיי ספר תורה אתם זה זוכרים יודעים גם לפניי גם ממני שמרתם זה לא אגד שקוראים כאן אגדות צחת מביארה יסרי שוני תנכי תודה תודה, אני, רבותיי, חבר'ה, שכבוד ראש העיר, אני שמח שיש לעם ישראל גם כן מייחדים את כולם, יום כיפור הקדוש, יש ימים כזה, כולם אנחנו כאחד, שיש הזיכרון לחללי צה"ל, אז כולם ביחד, אפילו את המוזיקה, מיכואס, רמיכואס, מוזיקה, לא יספיצי, יצא את ישראל לא הקיימת, חללי צה"ל, דחות סילביס, מוזיקה, מלודיה, חואס ישע, דיח, צוך חרד עצומי רמה. ראו זייצקלה, חגה עצמו, זה גדרי ולפסי גם צ'ן. רק שומעים על זה פתאום, לא צודק, לא צודק, בסדר גמור. מפה סקידר רונס הצאריק כידון התנ"ך. אני זגן, איפה יש לי זמן לשמוע? אבל פעם אני שומע ברדיו, באיזה מגון, מה אני מזדמן? אני לא יודע, אני שמח איך מנחים אותו, איך מחוץ לארץ באו אנשים צעירים, עולים. תנ"ך. אני הרב גם כן, מאחל לכם, בוא יהיה רצון, שהילדים שלכם שלנו, שילמדו את הגמרא המדבית, שהוא בקיא בגמרא, במשניות, בתנ"ך, אומר, זכוע שווילרתן, ჩვენი ბაგნების თვით, გამოჩნდეს, ამენ, თანახის გმირები, რა მიყვარს იმ დროს, אני אוהב, חבר'ה, תשמע, იმ დროს, שיחיה, אני לא נגד השלום, פעם היה רובינשטיין היה שר החינוך, נכון? אז שר מדברים. עליו השעון זבול נמר, שר, דתי, בסדר. שמרתי להם. אמר ארליך לוי, אני לא מתלהב כמו שהייתי מתלהב. פעם מנחם בגין, עליו השעון שאול תולות, זכרו לברכה. ביי, לא ושיימס. רבי תלמיד חכם, ביי, באיזה מילים. רומי גונשואה, הומי. תראי מה, חלכנו. ויירה למזיה, ישחלכי דרוס. מראש הממשלה עד הסוף, כולם יפים, למה זה תפיל? כולם אומרים, אחד אומר ספר הספרים תנ"ך, והשני אומר כזה, אין מטמון כמו תורה שלנו, איצי, כמו מתן תורה רבותיי. הייתי מאחר, לא רק שנהיה יהודים ליום אחד, פיל, ארגן אוריה ילמות, או פנימות עמד פיל, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגד יומם ולילה ואחד, ואהבתך וחמלתך לא תסור ממנו לעולמים, אוהב את עמו ישראל. בסדר? עשייה, אם אסתר הגלמתן, בלחם דאו זכה גם שמן, בלחם ההתנת רק הבקרבו, דמוקדס סולית שמי תמות נפשי מות ישרים, ისიაიგეთ ჩემი სულიო, რა ვარ წუდებია, ებრაელებიო. პირველ მაგიდო, მე არ მინდა ებრაული ცხოვრება ტანშული იქნებაო.
אני לא מקרא מהחיים של היהודים, זה יהיה קשה. אני לא רוצה ערב שבת של היהודים, הוא רוצה שבת קודש, שבת תודה. ארשיאר גוספר תפיל, ארשיאר גוספר, בסדר. קלבו, חכיס פילה ירודה, צ'ני. ראו מרזיה בתפיל? פסחיס, חמס, סגרוי. אין אסלבי זו, קיימת לבץ, אתה צ'ני, וחרשולי דאורבי ברצחני. חוארי אנסטרן גורסלבי, לשח מהו אומר פיס, מה עבודה הזאת לכם? מה עבודה? ותחריו לכם אלו. ארגן עשו עבודה דאוזכו. עדקית עפתה שיניו, שאונטריק מלביו. רבותיי שואלים, מה השיניים השנים? מה העבודה? רוטמן, סודה, דברים נגדי, מי אשם? כי מלביה, גם נשאר תוהנה, תגיד. הנה. ונדעת פת, אינה מוצ'ריו מישהו. ראודה סצקל כמילבטן, מה? עשה שעשה כפיצי. כמילבטן, למה השיניים השנים? אותו ברשת אוכל קאי מצס פיל, קאי מצס, קאי למטס פנטבודי שפאפמס, קאי מספרץ, אברושקה, קאי מוחשולי קרטופילי, קאי סגרות, דניס מוקדה אוליבי, תספיל זה ארצה שלה, תספיל זה, פיל, פולגגלי ארדה אושביה, דולזי ארצה שלה, מסר גם אושביה, פולי ארשוניה, מוקטת, בבדי, מוקטת צ'אנס, מוקטת, דמגלה דאולבה, אמא, אבא, מה העבודה הזאת שלכם? מה זה? בשביל מה כל השיטויות הזה? הדקיות, המסתנה עובד ושביל צ'אונטריק, והמקביל ידע. והשינה, איזה צ'אונטריק, מילניו, צ'אמלת רועל אימר גוסו! תורבוליה. דמגלה, אברה, זיגי, תואר בוצוס, פסחי, אמא פסח, בשבילו זה לא נעים. אם כן, למה הוא אוכל? תבשיל של פסח, ואת פרצס. עוד אריה נאיסטן שפיאני והשבנדונבי, שוויני צוריס, לצארית, יחרחבת פית? זה בסדר, בסדר. שקלתי לארץ, איפה אסתר המלכת, תחסות, אור יהודה, אסתר המלכת, בכלל, דלדיוני, צר זה. שבת איתה, ממש שאין מעונה בשבילו, הכל ממש שאין חמסת. ראליו שלו רחדם, אבא קראת אליית כבר, למען ציון לא יחשן. אז אליית כבר כתיבה את זה, ירושלים תשכח. דגנס לו, רסמו גם שלו, דגנס שלו. גגית זלדת רביו. גם כדי תשכח ביום שלו, אז ממש שם ירושלים שמידה ולא צועד גסאו. ספנה דמדגית, רמלס חחלת מוניוצה. ספנה איקנה גאוגיה, בנצס, מסחדה, מזמוני, ואימר הג'מאלי, מתור הפריפאלי כדאי. שלו ראלי, כדאי, שביה, שלו, ציוניסטיליו. ובאמת כסונה. אבל כסף לא עולה פרידה. איזה ישראלי כאלה, התפסועה שולי, הסכמה שלו, הפרפקו, ככסלה שלו, כאלה, תגנס. שבט ירושלים סדותה. שלו, הקצתי דקויים, מיאריאנו, משהו פגע לו, דגל סתת סונם לבו. תשמע בי. ציוניסטי לי! איי! רבותיי, באמת, אם היית פה, כבוד השעיר, היית כבד, מה בדיוק? אם הם יעטו את המשמעות ציוניסטי לי, היה מגיע לנו ציביליק בפוטו כזה סכנות, ציביליק. תתו תיסי, ציוניסט, אין בשוק עדה כזה. קוראים תשחפיה, יום זה. אבל שואל מה מולדית, ברוסינית, ציוניסט לי. מה זה ציוניסטי לי? תבית, חוסוריה. בחייה על ציון. אז היו הם נגד ציונות, נגד ציוניסטים פה. בחיית על ציון, אם מישהו היה מתרגם להם, וזה אוי ואבוי. מרם, איסי צער ונעמיתה לי פרופסורי תקווית, גם שאני גרוסתי גם מושתר עליך, הגיע, תורם דסת שלהם, עודית גם שם. עוד ישאר אברהם לו, ציון זה תגידי, חל בישו שם, ביי. שחוף מלחר דסת כאילו, ודסת רבי אמת התורה. ציון זה תגידי, תור שם גם, אספודיס אקסיטווה, אדנה בחייה בציון, נספת בירושלים. ალაწყოთ თქვენ დახმარებით მე ორი ნიგუნი მაქვს დასავლეთის აღმოსავლეთის აკრა პატივცემთ მიზრახ გრუზიას მუსიკა გიყვართ ემანგინა პარომედია ერთა სიონზე ლემან სიონ ლო ეხეშე ულმან იერუშალაიმ ლო ეშკოთ ადიეცე ხანო გაციდგა მიშობათა კერაპირიკა Erushalayim is doing as Domskar David.
არიყავი ბიჭო გადაიუჭეთ კეთილაზე სტიგმაზე ბალკანებს შვითა ამგანოთ მალოღასითელ ბიშვილყალიან ერესზე ქონია უდიათებ და იმაია ქესე მინდინათისხერ მაგიაღლახე მასქორე პრემია შედა სილექციონ ყველას გეკუთვნის ასილექციონის პრემია ხოვიჩი სანამდე გამოვიდოდეს მოგასევრი სიმართლე მიზი შველავისი ლამბრისა მოგნობილისევრი ერთად ვერა უგოიმჩიდე ეხომერა იმაკებოდე შენხაბაშ აშერბი ადონაი იკობენო იაიქ გადერე ბეტიბერე მეად ადონაი უცნი ფამელუხა ბეხა ელოაი ოცერობა უნაცეთლე მოდა მამა გიგარეგოცივა მეარეცე დიბამე გიგარაბა ხორობე თურაი ბაროხაი უხოსხათალალკა იასისაი აფეხად მოლიმათუთან ხარ זה הכל יכולים לכל הלב וגם החבר'ה משסגידר אסר יקראו לצהלובה למה תהיה? לפני הרבן אף פתר רבשי בגוטיס פנגן פסלו כמה שתרבשי לא גמו הצ'ינה שמיסה לגרה גמו הצ'ינה פיט פני ממח אבטר סודנה רבותיי אני מסיים נענו לעם ישראל חפץ חיים שק עשיתי משל גאון מכתבי חפץ חיים אחד משהו עבר בדרך וראה אחד מהחנות מוציא את הסחורה מהחנות וזורק לים, לנהר, חריס, משליך, זורק אמר אחד עם השני כנראה זה בן אדם לא יכול להיות מיושב דעת כנראה זה משוגע מגזידם, קריס, סקונר, קלמוס, ארשי דפלת כן, אסת שפיאני ארונדה יקוסו, סוללי אריסון תורמה, רומי שפיאני, גדח ריסות קווית גרה, שאוריאנו, גגברניה, חיינסה תקר כבר גחריה תקוטבי דאביקם, שדה התסמן דו חשוב, פרומן שידה תקר כבר, קווית עשה גרו צאוידה, ויכוח איש עם צריכה שירוכלי, שם סקונר, מי זה בן אדם? הוא שאל, חכם, נשאל השלישי אומר לו לא אם אנחנו נאמר עליו איך אומרים הוא בישוב הדעת, דעתן חכם, מטורף זה אנחנו לא יכולים להוכיח על זה יש, תגידו, רופאים, פרופסורים נוירופתולוגיה ביאריאן, פסיכיאטריה ביאריאן იმათმა შეუძლიათ თქვით მოიტანონ დასკვნა შეამოწმებენ ბასარადამი გადარეული ყავს გამჩენ თუ დაშკენებული אבל דבר אחד אני אוכל לומר החפץ חיים אומר זה שזורק את הסחורה לים לא זהו סחורתו זה שזורק מהאוטו החנות לא זהו חנותו אם זה היה חנותו וסחורתו תגיד רק אני סחרה ესრო კრისო ამას კრიტკითო რომე საკონეს დაწკრის მაღაზიიდან ზღვაში ეთყობა მისი არ არისო ანაპარები ანეშინია და გააყაროს უდა თავისი რო ყოფილიყო თქვით ქალებო ნაშრომ არ გადა დაგიგზავნა თქვი მაღაზიიდან რო კრისო არც მაღაზია არ არის მისიო არა სხვისი და მაღაზია თავისი რო იყოს მე ნახლებოდაო რა ფერტყოდნენ ჩვენში სახლი თუ გინდა იყიდო თქვით ვიდან იყიდეო თავის ხელთ რო აშენა წვალებით აგურაგურ თუ რო დაუტევა მამა პაპა მუხტარ თქვით მამის დატოვება ლოკოში ნაშონ ლოკოში ანდა გააგორა ერთი ხელი რაღაც გააგორა ისე გადმოაგორა შეგვამიგდე გააგორა გადმოაგორა და ფერუტრა ქარმა საბზერმა ქას ქარის მოტანილს მაგრამ ნაშრომ ნაოფლარ რაზია ლაპარაკი ციგირთით ერთორი ჩვენი თორა
შაბლოში სრულდება 3330 წელი. კაბალთა თორიდან 3330 ბედიუკ. ეს 33 საუკუნე 30 წელი. გავტარდით ცეცხლში ბანუბა ეშულა მაი. რაბოთაი ასე თქვენ. რომელი შვილებიც ამას დღევანდელი დარა მამა პაპის მასორეთ შაბათია თეფინია ქაშენია ისრილობა გადაყრეს ეს იმას ნიშნავს ეს არა აქვს ნაწვალები ეს არ არის მისი სეხორა ეთორა მისა არუმატყილოს აშენ მახარბანუ მიკოლარამი კიდე $1000 მისეს ფასტურში და მარტო სებეთოეს ასადგულად გაიკვანჭოს არა იმ ბერახას იმ თქმას თვით პასუხებლობა აქვს ახალი უთი აქვს თავისი რო იყოს რო წამდეს ნაშრომ ლაოფლარი ეს ჩვენი თორა ნასისლარია რაფერ ვაკურთხებთ კომერში მინაგათა ჩემი ბატონო რამი ხახამია გორის ძილოდელემ აბა ერთად ვაერებორალაიხ ვაერებ მიტბოსესედ ბედა გაიხ ვაომარლაკ ბედა მარიხაი გადმოიარე შვილო შენზე დაგინარი ეს იყო მერგო ჩვენ და ხოცილ ხაიალე ამეთქი ყორბნე ახალგაზრდა არავინ არ გაგამწაროს გამჩერმან ამეთქი პირგი კაცოს ხომ ბახური მეკაბეთულო ზეგანი იოსებ აშენყალეხემ გახებელე პეღამი აიო შვილო დაგინახე სისხლებში ამოთხებილი ყავიო პატრონი არ ხავდა ხემ კიდე არც გამბანი არც მოვლენიო გითხარი შვილო მაინცაო ამ დღეშიც რო ხარ ამ სისხლებშიაც რო ხარ მაინც იცოცხლებ ამ დღეშიაც რო ხარ მაინც გადარჩენი რაბოთაი ჩვენ ამონიუმზე შემდეგ გვაქვს მინაგადა მე მაქვს ნახული და 200 მიდა შეგამწიოთ ჩემგან მახარად აღამ ებრაიმ ჩვენ ვამბობთ ენქელოკენუს ვამბობთ ბაბადიე შაბათ კაინეშ ბაბადიე ყველა ხარ ჩემზე ცოდნები ესე გაგი ხოლოდ ვამბობთ ენქელოკენუს შენ პირველ რიგში რატო ვამბობთ ენქელოკენუს და მერე მიიქელოკენუ მერე ნოდელენოკენუ რატო შერე კოდემქო რაბოთაი შუალი შენ უნდა იკითხო მი რომელები შენ ეთორა მიიღე ეგამჩენიო შენ ვინ არის გავიგო თქვით ა ვისთან ცნი მიფხალ ესე და მერე ვიტყვი მე ჩვენი გამჩენისთანა არის თუ არ არის მერე გეტყვით ხო სწორია აქანა იეუდი ამოს მიადომერ ენქელოკენო אנחנו דבר שמגיע על הקדוש ברוך הוא על מציאותו אין שאלה אל תדחו תדברו אלוקנו נעשה מראה ונשמריה מראה אלוקנו מאורה פירושית לא פילים הוקומה הרגע מורידו דה אמן היסטוריה אלוקנו יצקרבה לפית מי אלוקנו הממי נודק אלוקנו נוני רגע מודיס גלות מדי גלות יוון גלות אדוש כדבר רבותיי עם ישראל יאונה גם שם אנחנו תמיד שמרנו על התורה ועל המציאות שלך ועל הכבוד שלך אין כאלוקנו בגלות בבל אין כמלכנו אין כאדוננו בגלות מדי למרות נמן אחשוורוש אין כמלכנו בגלות יוון ואין כמושיענו בגלות אדום. דאוגיד אדום סיפצ'י, מושיענו צעריה אדום אדום הסיפצ'י. אוריאטסטיאני גלות ירדן כסשואליה כאן הגבידת בית. ואו, אנא השם הושיענה. עשייה עצמו בילי, שבנו מבטגם שם, עקיבו תו יקיקו, שמוקציר את תאבי, דאודת תאבי ספלו בסדין. אין כאלוקנו. במידה של הספלות למוזיקה. אין כאלוקנו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו, נודה לאלוהינו, נודה למלכנו, נודה למלכנו, נודה למושיענו, ברוך לאלוהינו, ברוך אדוננו,
იმან მოამაღლოს ხელები ჩვენი ამენ იმან დააჩქაროს დასნა ჩვენი მალე ვენა მოშველა ჩვენი ღმერთისა გავიხაროთ მომზადებით და ამაში აღითა აშენებით ამით ამით და შითა